se asume. עלה למרומים אדם גדול, גדול וגיבור, הרב אלישע וישליצקי. אדם גדול זה אדם שאומר דברים גדולים ועמוקים. אבל לפעמים, כשהוא נתקל בקשיים, הוא לא מצליח לגבור עליהם. ויש אדם שהוא גיבור, והדברים הגדולים שהוא אומר והוא מבין, הוא לוחם ולוחם עד שהוא מתגבר. הוא בלי חת ובלי מורא. כך כתב מרן הרב קוק את המאמר הגדול והגיבור על הרב שמואל מוליבר, אבל הוא בעצמו היה גדול וגיבור. וגם הרב אלישע, תלמיד נאמן של הרב קוק, היה גדול וגיבור. וזה מה שהוא לימד כל חייו, גדולה וגבורה. אז אפשר לעשות כמו שמוזכר בבבא קמא על חזקיהו מלך יהודה, לשים ספר תורה על ידו ולומר, קיים זה מה שכתוב בזה. מה שהוא למד הוא קיים, מה שהוא לימד הוא קיים. כל החיים שלו הוא לימד תורה ללא לאות, בכל מקום אפשרי. לימד בבית מדרש למורים, לימד לגרעינים תורניים, לימד בתנועת אל עמי להפיץ תורה בארץ, לימד במרכז הרב הרבה שנים אמונה, לימד ברדיו אינטרנטי, כתב ספרים רבים. המילה קידוש השם נעשתה מילה זולה שמדביקים על כל דבר טוב. אבל הוא, החיים שלו היו באמת קידוש השם. כמו שכתוב בגמרא סוף יומה, מה זה קידוש השם? זה אדם שלומד תורה, ויחד עם זה, מסעו ומתנו באמונה עם הבריות, הוא מתנהג כמו שצריך עם הבריאות. ודיבורו בנחת עם הבריאות. מה הבריאות אומרות? אשרי מי שלמד תורה. אשרי אביו שלימדו תורה. אשרי רבו שלימדו תורה. ראו זה שלמד תורה. כמה מעשיו מתוקנים. כמה דרכיו נעים. ונמצא שם השם מתקדש, שנאמר ישראל אשר בך יתפאר. כי מבואר שם בגמרא יומא פה, וברמב"ם הלכות יסודי התורה פרק ה'. הוא היה ענק במידות טובות. ענק שלא מוצאים הרבה. ענק בענווה,
כאשר לפעמים בצורה נדירה העירו לו רבותיו שהוא אמר דבר לא נכון על המקום, הוא פרסם ברבים, טעיתי ואני חוזר בי, ולכן לא נאה ולא יאה ללמד כל חייו תיקון מידות הנפש, שזה היה הדבר העיקרי שהוא לימד. תיקון מידות הנפש של הפרט ושל הכלל, שבארץ ישראל ושבירושלים, שבמדינה ושבעם, ושבעם. זה העיקר, מידות טובות. זה יסוד הכל. הוא לימד וקיים לא להסתנבר על ידי דברים חיצוניים. את עיירות הפיתוח שבצפון ושבדרום הוא כינה עיירות טבעיות, ותושביהן יהודים טבעיים שלא נמשכים אחרי החיצוניות שבמערב. את העיירות שבמרכז הוא כינה עיירות פיתוח, כי הן צריכות הרבה פיתוח, פיתוח של מידות הנפש. לכן הוא היה באמת תלמיד נאמן של רבנו הרב צבי יהודה, שזה מה שהוא הדגיש לפני הכל, מידות טובות, מידות מידות טובות, ולימד כל חייו וקיים מידות טובות, יראת שמיים ועומק אמונה. לעולם לא התעייף, לעולם פעל בזרוע נטויה וביד חזקה, אפילו כפשוטו, כשהוא נתן יד למישהו הוא כמעט ריסק לו את היד, למען דעת שצריך יד חזקה. והגיבור נפל, אבל כוח גבורתו וגדולתו לא נפלו, והם חיים בתוכנו. תהיה נפשו צורה בצרור החיים עם כל הצדיקים. ומכאן לחתן.